שלושת בנו, הייתי קורא לזה מפגש הזוי. בנו היה מפקד פלוגה בהנדסה קרבית, ואני כחייל בצנחנים יצאתי עם כל המחלקה להבטח את פלוגת ההנדסה שקיבלה משימה על קו המים בתעלת סואס. המשימה הייתה לסגור את הפרצה בסוללת האפר כ-300 מטר שהפרידה בינינו לבין המצרים. באותה עת התנהלה מלחמת התשה בתעלה. כל סיור שהיה עובר בציר התעלה היה חוטף הפגש. של המכון ללימודי ים, אוניברסיטת חיפה, פגשתי את השלבותו של בנו במעקב המתמיד ובחיפושים אחרי שרידי העבר בחוף דור. בנו היה איש הים, איש שהכיר את הבלתי צפוי של הים. היה משנה את פניו מדי יום ומדי שם. לידו, לשמוע מסדריו ואולי סתם לטפט על כל נושא, על כל נושא ונושא. בנו מאוד חסר לי. והגשם נפסק, אז חוזר שוב הריח, האביב שוב מגיע ושוב. צדק. מה פתאום אני נשארתי פה, אבל בן שלי הלך? איפה הצדק? אני ממש מאושר לראות את כולכם פה. אין לי מילים. תודה שבאתם.